עמוד 791 של 26, אני צריך לגזור את הפונקציה y שווה x בשלישית מינוס x ועוד 4, כל זה חלקי x. ברגע שיש לי x במכנה, אני מבין שמדובר על פונקציות רציונליות. דיברנו בשיעור על y שווה 1 חלקי x, ראינו שהנגזרת של y שווה 1 חלקי x זה y טל שווה מינוס 1 חלקי x בריבוע. כאן מה שאני צריך לעשות, בעצם יש לי במונה סכום ובמכנה יש לי רק איבר אחד, אז אני יכול להציג את זה כ-x בשלישית חלקי x, מינוס x חלקי x, ועוד 4 חלקי x. זה בעצם x בשלישית חלקי x, x בריבוע, מינוס x חלקי x זה בעצם מינוס 1, ו-4 חלקי x, וזה נשאר 4 חלקי x. ברגע שאני מביא את הפונקציה לצורה הזאת, מאוד קל לי לגזור אותה, y tag שווה, הנגזרת של x בריבוע זה 2x, הנגזרת של מינוס 1 זה 0, והנגזרת של פלוס 4 חלקי x זה מינוס 4 חלקי x בריבוע. כן, כי 1 חלקי x זה מינוס 1 חלקי x בריבוע, נכפל פה ב-4, אז צריך להכפיל את זה ב-4. וזאת הנגזרת של הפונקציה הזאת. עד כאן.